Alimt, צאי שבבסתר עליון בצל שדי תלונן. אמר ליהו, המחסי ומצודתי עלה, יהיה בטח בו. כי הוא הצילך מפחיקו שמדבר רעות. בעברתו ישחלך, האותחת כנפיות, חסה צנעו, סחרה אמיתו. לתלה תרה מפחד לילה מחצי ופיומם. מדבר באפל יהלך, מכתבי שודצערי ימים. יפול מצדך לפורבבה ממינך ליך ליגיש, רק בעיניך תביטו של המטרשעים תרא. כי עתי הוא המחסי עליון שמטה מעונך. לא תענה הליכה רעה ונגלה יקרבב בהל. כי מלאכי ויצועה לך לשמרך בכל דרכיך. כן. בימי שעון חפן תגוף, באה בין רגלך. על שחלו אפתן תדיר חתר, מוס כפירות. כי ביך שקוע פלטה ושגבה וכידה אשמי. יקרא אני ואנהו אמבו אנוכי בצרה חלצה ובחבבדהו. ארך ימים אשביעה ובוארה בישועתי. Tutto comente compartilhe e inscreva-se e ative o sininho. Obrigado.